מסיבת עצמאות בנופשונית. הנה, מתחילים את המסיבה. שולחנות ארוכים עם משחקים, כל שולחן יש לו משחק שונה. הכל מקושט יפה, כי אנחנו קישטנו בבוקר. והפעם יש הפתעה. כל זוג מביא תמונות מהעבר. שלום. זאת ברכה. זה אנחנו, עופרה וג'ו. כל שולחן יש משחק, לכל שולחן יש משחק. הנה עדי, נסדר את השולחן הזה. הנה דוקים, דוקים. למה אתם לא משחקות? אני לא כל כך אוהבת. אוקיי. אבי, מה קורה? Thank you.
מי מנצח? מלכה, הלאה. נו, מי משחק פה, אף אחד? אני אצלם אותי.
כיפור. אישה נגמרת, הולכים הביתה.